שלום, אני נועם עומר, ואת כל העבודות פה מסביב עשיתי בזמן המלחמה. אנחנו עכשיו בבית האומנים בראשון לציון, וזה חלל שאני חיכיתי לו הרבה מאוד זמן. התערוכה הזאת לדעתי הייתה סוג של תפילה בשבילי. משהו שאני מקווה להשיג אחרי המלחמה. כי היה לי ברור שזאת הולכת להיות מלחמה ארוכה מאוד וכואבת מאוד. כל ערב הייתי מסיים את הציור, או הייתי מסיים את הפסל. הייתי פותח את החדשות, והייתי שומע עוד 3-4 חיילים נהרגו ברצועה. זה היה לי שוקינג, אבל זה היה איזושהי אפשרות, סליחה שאני אומר על זה, לעשות משהו מהמקומות הצורמים האלה שהייתה למדינה שלנו, להפוך אותם לאלמנט שהוא גם חיובי, שהוא יצירתי, במילים קצת גסות להפוך חרא לזהב. אומנות שלי זה דרך לגרום שוק. יותר חשוב לי שאנשים ייכנסו לתוך החדר, יסתכלו על הציורים או על הפסלים, ויפתחו את הפה שלהם ויעשו וואו. כשאתה עובד על יצירת אומנות, זה סוג של יחסים. יש כעס, שכבה של שמחה, שכבה של התלהבות. כל אחת מהם זה שכבה שעוברות אחד מהשני, וככל שנוספות השכבות, נוספים הכתמים והקווים. עד שברגע מסוים אתה מרגיש רגע של אקומפלישמנט, ואז הציור יכול להכריז על סיומו. אני לא חושב שיש לי פה ציור שהוא הכי חשוב. אני חושב שהכל, ציור זה משהו שהוא נורא מוזיקלי גם כן. ואני חושב שכל הציורים פה זה סוג של תזמורת. יש פסנתר, יש כינור, יש תופים, וצריך לראות איך הקאמריות הזאת בין הכלים המוזיקליים השונים מעלה את הרמה של הציור. אני יודע שהציור יסתיים, כמו לעשות אהבה ולהרגיש שכל הרגשות שלך מנוקזים לתוך מערכת היחסים הזאת. מאוד חשוב לי שהם יעזבו את החדר הזה 2 דברים. גם תחושה של שוק, תחושה שהם ראו משהו שהם אף פעם לא ראו, וגם אני מקווה שהציור הזה יעזור להם בחיים שלהם. זאת אומרת שזה לא רק תרפיה אישית שלי, אלא גם פסיכולוג שיעזור להם עם החיים של עצמם. יכול להיות שיתקלו בדמויות האלה במחשבות שלהם, ויבנו דמויות שלא היו קיימות אצלם בסופו של דבר, אלא התפתחו מהתערוכה הזאת. יכול להיות שאיזה שמראות שהם ראו בתערוכה הזאת, ידברו איתם ויעזרו להם לפתור דילמות שהיו להם בחיים שלהם. יכול להיות שזה יעזור להם למצוא אהבה.